ערב טוב. אני שמח לפתוח את המפגש החמישי בחסות האקדמיה הישראלית למדעים בנושא הגירות. שמי יוסי לויה, אני חבר המחלקה לזואולוגיה באוניברסיטת תל אביב, חבר האקדמיה, ואני אמחה את המפגש הערב. עד כה עסקו המפגשים בהגירות קדומות לאירופה, הגירות לחלל, מסעות במרחב ובזמן הספרותי, בעקבות ג'ינג'יז חאן, האימפריה המונגולית ותמורות בהיסטוריה העולמית, והיום נעסוק בהגירות ימיות, מסע מים סוף לים תיכון. את סדרת המפגשים יזמה נשיאת האקדמיה, פרופסור נילי כהן, במטרה להנגיש את האקדמיה לציבור הרחב. לצערנו נילי חלתה, התנצלה שלא תוכל להגיע ערב. אני מבקש גם להודות לאורחי התוכנית, חברי האקדמיה, פרופסור ידין דודאי בארצות הברית היום, פרופסור אבנר הולצמן ופרופסור ישראל פינקלשטיין. כאמור נעסוק היום בהגירות ימיות, ואני מניח שהמרצות והמרצה שלנו הערב, אותם אני אציג בהמשך, יעדיפו את המושג המדויק יותר לנושא הכללי בו אנחנו נעסוק הערב, והוא פלישות ולא הגירות, פלישות, invasions. למושג פלישה יש במידה רבה קונוטציות שליליות, ואנחנו נבין בהמשך הערב גם מדוע. שלושת הדוברים יעסקו בפלישות אורגניזמים מים סוף לים תיכון. לפני כ-150 שנה, ב-1869, נחנכה תעלת סואץ על ידי המהנדס הצרפתי פרדיננד דה לספס, שתכנן וביצע את קריאת התעלה שקישרה את הים התיכון לאוקיינוס ההודי וים סוף. במשך 10 שנים קרו עשרות אלפי פועלים מצריים תעלה שאורכה 163 קילומטר, רוחבה בין 100 ל-200 מטר, ועומקה בין 10 ל-20 מטר. ממדים אלו השתנו במהלך השנים, ואולי עוד השתנו בצורה קיצונית בעתיד, עם הכוונה של מצרים להרחיב את התעלה בצורה דרמטית. מובן שיש היבטים כלכליים, חברתיים ופוליטיים כבדי משקל בנושא תעלת סואץ, אולם הערב נעסוק בהיבטים ביולוגיים ואקולוגיים שהתפתחו מקריאת התעלה. ב-1902 פרסם חוקר צרפתי בשם טיליאר מחקר בשם דגי תעלת סואץ. הוא מצא או דיווח שבתעלה יש דגים משני הימים, גם מים סוף וגם מים תיכון, במספרים שווים פחות או יותר. ואומנם בתחילת המאה ה-20 חוקרים החזיקו בדעה שהתעלה תהווה נתיב דו-סטרי בין ים תיכון לים סוף ובין ים סוף לים תיכון להגירה של מינים. אלא שכבר ב-1924 בעקבות משלחת של קיימברידג' לתעלת סואץ התברר שההגירה היא חד-סטרית מים סוף לים תיכון. תופעה זו של הגירת אורגניזמים ימיים מים סוף לים תיכון נקראת הגירה לספסית על שמו של דה לספס, ויש הקוראים לה הגירה אריתראית כפי שנדון בהמשך. תעלת סואץ חיברה באופן מלאכותי שני ימים שונים מאוד בפאונה ובפלורה, בחי ובצומח שלהם. בים סוף יש בעלי חיים ממוצא טרופי שמקורם באוקיינוס ההודי, בעוד שבים תיכון מקורם של בעלי החיים באוקיינוס האטלנטי. הערב נעסוק כאמור במינים פולשים, או מה שנקרא invasive species, וכפי שהם נקראים גם לעתים תכופות בספרות המקצועית זרים או alien, כאשר הביטוי המקובל יותר זה non-indigenous species, מינים שאינם שם, מינים זרים.
כהקדמה לערב אני רשמתי לפניי שלושה נושאים כלליים ושאלות בנושא הנדון הערב, שאני משוכנע שנשמע התייחסות אליהן מפי הדוברים. הנושא הכללי הראשון הינו מהן התכונות הביולוגיות, או כפי שאנחנו קוראים באקולוגיה, אסטרטגיות החיים של מינים פולשים ומתנחלים מצליחים. כיצד קובעים מי הוא פולש? אם הוא פולש לספסי או פולש אריתראי? פולש אריתראי נשמע נורא. הכוונה כמובן לבעלי חיים. זה שפלשת לא אומר בהכרח שהצלחת בהתנחלות. אם כך, מהן התכונות המאפיינות מתנחלים מצליחים? שוב, מתנחלים מצליחים ללא קונוטציות פוליטיות. במילים אחרות, מדוע יש מינים שמצליחים לפלוש ולהתנחל ואחרים לא? מי הם המינים הפולשים לים תיכון וכמה מהם תועדו עד היום? כיצד הגיעו? אנו יודעים שבין המינים הפולשים יש כאלה שהם ישיבים, קבועי מקום, לדוגמת צדפות, לעומת מינים שהם ברי תנועה, כמו דגים. כך שהשאלה היא, האם קיימים מחסומים סביבתיים, בין שהם פיזיקליים או ביולוגיים, העומדים בפני מינים של מתנחלים פוטנציאליים מים סוף לים תיכון? האם יש קשר בין דפוסי הרבייה, או מה שאנחנו קוראים באקולוגיה אסטרטגיות רבייה, של אורגניזמים, לבין התנחלות מוצלחת? האם התנחלות מוצלחת קשורה לכושר התחרות של הפולשים בהשוואה למקומיים? יכולה להיות תחרות על מזון, יכולה להיות תחרות על מקום התיישבות. והאם יש קשר בין וריאביליות גנטית, בין שונות גנטית של המינים הפולשים לזו של התנחלות מוצלחת? הנושא השני הכללי זה מה ההשפעת הפלישה וההתנחלות המסיבית במזרח ים תיכון על המערכת האקולוגית או על האקוסיסטמה. באיזו מידה שינו התנאים החדשים במזרח הים התיכון את אורח חייהם של המתנחלים? מה אנו יודעים על טיב היחסים או אינטראקציות אפשריות בין המינים המתנחלים לבין המינים המקומיים, הוותיקים? האם העולים החדשים דחקו את הוותיקים, או שהם חיים בדו-קיום והרמוניה אקולוגית? והנושא הכללי האחרון, ושוב אני כמעט משוכנע שנשמע את זה בהרצאות של המרצים שלנו, השפעות פלישת הזרים, non-indigenous species, וההתנחלות בים התיכון על הסביבה ועל האדם. האם קיימת השפעה של מינים פולשים על מארג המזון בים? מהן ההשפעות של התנחלות הפולשים על המגוון הביולוגי במערכת האקולוגית של הים התיכון? מלבד נזקים סביבתיים אפשריים, האם המינים הפולשים יכולים גם להוות סכנה בריאותית לאדם? ולבסוף, מה צפוי לקרות מבחינה ביולוגית, מבחינה אקולוגית ומבחינת שירותי המערכת, מה שאנחנו קוראים environmental services, בעקבות הכוונה של מצרים להרחיב ולהעמיק את התעלה בצורה דרמטית, כפי שאנחנו נשמע הערב גם מפרופסור גליל על הכפלת תעלת סואץ? המרצה הראשון שלנו הערב הוא פרופסור מנחם גורן, שהוא חבר המחלקה לזואולוגיה ומוזיאון הטבע על שם שטיינהרד באוניברסיטת תל אביב. הוא ביולוג ימי ותיק, כבר למעלה מ-45 שנה, עוסק בעיקר בטקסונומיה ובביולוגיה של דגים בים התיכון, ים סוף וגופי מים פנימיים כמו הנחלים והכינרת, בנושאים של ממשק ושמירה של בתי גידול אלה. הוא משמש כיושב ראש משותף של ועדת הפאונה והפלורה של האקדמיה הישראלית למדעים ואוסף הדגים במוזיאון הטבע באוניברסיטת תל אביב. נושא הרצאתו, ים עתיק, עולם ים, עולם חי חדש. בבקשה, מנחם. אוקיי,
התחלתי להגיד שאנחנו חיים בעולם שמשתנה כל הזמן, כי זה טבעו של העולם להשתנות, וגם הימים משתנים. העניין הוא שבמשך ההיסטוריה האנושית השפענו הרבה מאוד על היבשה, שינינו נופים, עברנו בעלי חיים מקום מקום. הים שרד איכשהו משך הרבה מאוד שנים של היסטוריה, והשתנה יחסית מעט. שבניגוד ליבשה שסובלת מעקה בעקבות פעילות אדם, הים יחסית שרד משך הרבה מאוד שנים במצבו הטבעי, עד לפני כמאה שנה. מאה שנים האחרונות הים הולך ומשתנה במהירות רבה. חברות ימיות משתנות בגלל 1001 סיבות, אין לנו את הזמן לדון בזה, אבל אני רוצה להגיד דבר אחד, אין ים בעולם שמשתנה בהיקף ובעומק כמו מזרח הים התיכון. שום דבר דומה, וזה בעיקר בגלל פלישת המינים, וכפי שנראה יותר מאוחר, אנחנו עוברים לעולם חדש לגמרי. ים תיכון הולך ומשתנה. כדי להבין את הסיבות להצלחה של המינים הזרים לדחוק מינים מקומיים ולהתיישב ולהתבסס כאן, אנחנו צריכים כמה משפטים של רקע על הים התיכון. וכפי שאתם רואים, לים תיכון יש היסטוריה ארוכה מגוונת שרצה אחורה כ-200-220 מיליון שנה. חלק מהזמן הוא היה מקושר לאוקיינוס ההודי, ים התטיס הידוע, והיה עולם חי גדול ומגוון שחי פה. וכל זה נמחק באחת לפני כ-6 מיליון שנה, כאשר כתוצאה מתזוזת יבשות, אפריקה נשקה לאירופה, הים נותק מהאוקיינוס האטלנטי, שהיה מקור המים שלו, ופשוט התייבש. ים תיכון התייבש, היו מרבצים גדולים של מלח, שעד היום אנחנו מוצאים אותם, ובמספר מקומות נותרו אגמים קטנים, קטנים יחסית, מלוחים עם ריכוזי מלח קרובים לרוויה, וכל עולם החי שלפני המשבר הזה, המשבר המסיני, נכחד, נעלם. יש מדענים שמתווכחים על זה שאולי היו איזה חטאים ששרדו, אבל לצורך העניין כרגע זה לא רלוונטי. מבחינתנו העולם מת, ובסוף תקופת המשבר המסיני, כאשר הים נפתח והאוקיינוס האטלנטי, מהאוקיינוס האטלנטי חתרו לתוך ים תיכון ומילאו אותו, יחד איתם הם הביאו כמויות גדולות מאוד של אורגניזם, ולמעשה מוצא אורגניזם הים תיכונים היום מהאוקיינוס האטלנטי, וחשוב לזכור שאנחנו מדברים על צפון מזרח האוקיינוס האטלנטי, שהוא ים ממוזג, לא ים חם. התוצאה היא שחלק ניכר מהמינים שהגיעו מהאוקיינוס האטלנטי לא מצליחים להסתדר עם הטמפרטורות הגבוהות של מזרח ודרום הים התיכון, ואני מדבר עדיין טרם ההתחממות האחרונה של ה-20-30 שנה האחרונות, ולכן רק כ-60% ממיני הדגים שחיים בים תיכון הצליחו לקיים אוכלוסייה במזרח, שחלקם הם על קצה גבול הסבילות האקולוגית שלהם. על כל פנים, הסיפור שלנו כרגע מתחיל לפני כ-10 שנים, כאשר הוזמנתי להציג את מצב הדגים הפולשים בים תיכון בכנס בדוברובניק, והתבקשתי גם לעשות הערכה לאן התהליך הזה הולך, וכיוון שאני באתי מארץ הקודש, התיישבתי קודם כל על הנתונים שיש לנו במוזיאון לטבע, לאחר מכן עברתי על ערימת ספרות, והגשתי לשלב הנבואה והסברתי לכולם שכתוצאה מהתנאים ההיסטוריים והאקולוגיים של הים התיכון פלוס פעילות אדם שמתבטאת בעיקר בחדירה של מינים זרים, דג יתר ושינוי אקלים, אני רואה היום זה היה ב-2007, 500 מינים זרים בים תיכון, והתהליך הזה הולך וימשך, ומה שקורה אצלנו במזרח הולך לקרות אחר כך גם במערב. ופה העשתי גם עוד פעם, כמו שאמרתי, להתנבא, ואמרתי שתוך 15-20 שנה, מזרח הים התיכון, נדף היבשת שלו, יהפך לשלוחה של האוקיינוס ההודי, או של ים סוף אם תרצו, מערבו יישאר כפי שהוא, עם אלמנטים טרופיים, ומרכזו יהפך לאזור ביניים של ביוטה מעורבת, ים תיכונית וים סופית.
אבל הרגשתי הרבה חוסר נחת, אחרי שעברתי על כל רמות הספרות האלה, שאנחנו מסתובבים על הקליפה של האינפורמציה ולא על הליבה שלה, על התהליכים, על אותם נושאים שפרופסור לויה הזכיר במבוא. חסרה לנו הרבה מאוד הבנה לכל מה שקורה בפנים, ואז התחברתי לפרופסור בלה גליל, פרופסור אריק דיאמן שיושב פה ונהנה בקפדוקיה, ופרופסור בקי יוקס מאיסטנבול, ויצרנו איזו קבוצת מחקר שניסתה להשיג אינפורמציה כמותית על מה שקורה כדי שנוכל להבין יותר לעומק את התהליכים השונים. בפרויקט היו מעורבים המון המון אנשים. סליחה? אני לא שומע. אני אחזור. שומעים אותי עכשיו בסדר? אוקיי. היו מעורבים בפרויקט הרבה מאוד אנשים, כפי שאתם רואים, תלמידי מחקר, אסיסטנטים, אנשי ים, ובסופו של דבר נעזרנו גם בציודים שונים. אחת השיטות העבודה הייתה גריפה מקרקעית הים ודיגום בעזרת ספינות דייג. במקרה הזה הצילומים צולמו בטורקיה. אתם יכולים לראות, הרשת גורפת לאורך 6-7 קילומטר, זאת אומרת, זו דגימה יפה. החומר מועלה על הסיפון, ממוין, מגיע למעבדה, ופה אתם יכולים לראות, הדגים נשקלים, נמדדים, נבדקים, זה צולם באוניברסיטת תל אביב. בדקנו תוכני קיבה, בדקנו אברי גרבייה, אריק בודק פה טפילים של דגים. בקיצור, ניסינו להקיף ככל שיכולנו במסגרת הפרויקט והתקציב שעמד לרשותנו. ואתם רואים שהיה לנו גם שותפים לא קרואים בתוך המחקר שבאו לגנוב דגים מהארגזים. ובסופו של דבר למדנו הרבה מאוד דברים. אני בכמה רגעים שיש לי אנסה להתמקד בשתי תופעות ובשני נושאים. דבר אחד, העניין, הסיפור שקצב החדירה של מינים זרים הולך ותופס תאוצה עם השנים. ודבר שני, העוצמה של והמשמעות של החדירה מבחינת מרגי המזון. אז בואו נסתכל קצת נתונים על מספרי הדגים הזרים בים תיכון. ב-2002 יצא אטלס שסיכם את מספר הדגים הזרים בים תיכון, ואתם רואים שהם דיברו על 90 מינים של דגים. אז אם פרופסור לויה הזכיר שהאינפורמציה הראשונה מ-1902, זאת אומרת 100 שנים, 90 מינים של דגים, זה בערך 0.9 מינים דגים חדשים התווספו לים תיכון כל שנה. כשאני מדבר על מינים זרים פה, אני כולל מינים זרים שהגיעו מתעלת סואץ, אבל גם ממקורות אחרים. ב-2005, בעדכון של הרשימה, היו 99 מינים זרים, זאת אומרת, התוספת השנתית הייתה 3 מינים זרים בשנה. ב-2009 המספר כבר היה 116 מינים, תוספת שנתית של 4.25 לשנה. ב-2013 העדכון מנה 146 מינים של דגים, זאת אומרת, תוספת שנתית של 7.5 מינים זרים לשנה, וב-2015, בינתיים אנחנו זיהינו 6 מינים נוספים שהתווספו לרשימת הדגים של ים תיכון. פה אני רוצה קצת להשוויץ ש3 מהם על ידי חברי המעבדה שלי. על כל פנים, מה אנחנו יודעים היום על מספר המינים הזרים, על הדגים הזרים בים תיכון? יש לנו בסך הכל כ-150 מינים של דגים זרים. כ-100 מהם הגיעו דרך תעלת סואץ, כ-40 הגיעו דרך תעלת גיברלטר, הם ממוצא אטלנטי, וכ-10-15 מינים הגיעו במי נטל, דרך כלובי דגים ופליטי אקווריומים, שמתגלים פה ושם לאורך חופי הים התיכון. הנקודה השנייה היא הקצב המהיר, שחלק מהמינים מצליח לקיים אוכלוסיות, ואיך נקרא לזה, להתפוצץ. החילון 4 קו התגלה לראשונה ביוני 2010, גילינו פרט בודד, שממעמקי הים היא איזה שבר של ספינה טבועה, חגגנו עליו כמובן עם פרסום. שנתיים אחרי זה, תלמידה שלי, שבי רוטמן, צילמה את הצילום הזה, ואתם רואים
הוא השתלט על נופים סליים בצפון הארץ, בשנתיים בלבד, מדג בודד, אוכלוסייה גדולה ומתרבה. דוגמה נוספת, הספמית הים סופית, מין לא סימפטי, הדאגים קוראים לו נסרלה, כיוון שמדובר בדאג רעיל, ארסי, סליחה, לא רעיל. הדאג הזה הופיע לראשונה, כמו שאתם רואים, ב-2002. משך 4 שנים לא ראו אותו, לא שמעו ממנו, ואז בבת אחת, ב-2006, 2007, 2008, האוכלוסייה שלו התפוצצה, ואתם יכולים לראות איך נראית רשת שנגרפה במים רדודים, כולה מלאה בדג הזה. סיפור שלישי שאנחנו קצת יותר יודעים לספר על המכניזם, זה הסיפור של הנימון הדו-ימי, גם הופיע לראשונה ב-2005. ב-2008, כשהתחלנו את המחקר, היו לנו בממוצע לרשת 2-3 פרטים, שנה אחרי זה היה לנו למעלה מ-100 פרטים לרשת. והדג הזה בתוך שנה הפך מדג לא מוכר לדג בעל משמעות כלכלית מדרגה ראשונה לדייגים, שאלו אותם היום מה הם רוצים, הם רוצים את הדג הזה, הם קוראים לו ברבון, כדי שאנשים שלא מבינים יחשבו שזה ברבון, זאת אומרת מוליות, שזה דג חשוב מאוד. וכאן במעבר אחד אני רוצה לעבור להיבטים של מארגי מזון וכיצד הדגים הפולשים השפיעו על מארגי המזון, גם על המצע הקשה וגם על המצע הרך, ומה ההשלכות של השינויים במארגי המזון. שני הדגים החשובים לנוף הסלעי, ונתחיל עם הנוף הסלעי, הם שני מיני הסיכנים, הסיכן ההודי והסיכן המשויש. הם אוהבים לאכול עצות, ופה אני חייב במאמר מוסגר להגיד, שבים תיכון המקורי היה רק מין אחד של דגים שהיה צמחוני ממש, והיו עוד כמה מינים של דגים שאכלו גם עצות, אבל הם בעצם אומניבורים, הם אוכלים כל מה שהם מוצאים, חומרי רקב, עצות ובעלי חיים קטנים. הדגים האלה מהווים כשליש מביומסת הדגים בכלל בנופים הסליים של ישראל, וכ-95% מביומסת הצמחונים, אני אומר את זה בעדינות, כי המספר הקרוב לוודאי הוא 98-99%, מהאוכל הצמחי שנצרח היום על המצע הסלעי הוא של הסיכנים האלה. בשנים האחרונות הופיעו עוד שני מינים שהם אוהבים לאכול עצות, אנחנו נראה עם השנים מה הם יעשו לנוף. עכשיו, למה אני כל כך מתעכב על זה? כיוון שברגע שהסיכנים הגיעו, הם קילו את חורשי העצות שהיו על המצע הסלעי כמעט לחלוטין, ובניסוי שעשינו, אנחנו עשינו ניסוי מבוקר לפני מספר שנים, הצבנו כלובים בים על נוף סלעי ודגמנו את האזורים המוגנים בהשוואה לאזורי ביקורת, והנה אתם יכולים לראות פה את ההשוואה אחרי 3 חודשים, פה מתפתח יער של עצות ופה המקום קרח. עכשיו המשמעות של הדבר, שהחומר שהיה בים, חומרי הדישון, הנוטריאנטים ומינרלים שמסתובבים חופשי בים, כשהעצה גדלה, היא קולטת אותם ומרחיקה אותם מהמערכת. העצה הזאת גדלה 3-4-5 חודשים ואז היא נתלשת ונרכבת וחומרי הדישון האלה חוזרים לים. כשסיכנים אוכלים עצות, חומרי הדישון חוזרים לים בתוך פחות מ-24 שעות. זאת אומרת, זה שינוי מאוד משמעותי בזמינות של חומרים לאורגניזמים אחרים. אבל זה רק היבט אחד. היבט שני זה העניין של היעדר מחסה ומסתור לבעלי חיים שחיים ביערות העצות האלה. אני אומר יערות, למעשה זה חורשים קטנים, גינות קטנות. ואתם יכולים לראות דוגמאות של הסרטנים שאוהבים את המקום הזה ופה כמעט לא מוצאים אותם. ואתם יכולים לראות את קיפודי הים שהם גם צמחונים והם נעלמו כמעט לחלוטין מהחופים שלנו, כיוון שאין להם מה לאכול. זה לא רק מהחופים שלנו, עכשיו יש תלונות גם בדרום טורקיה, שהקיפודים נעלמו שם כמעט לחלוטין. יש כבר סיפורים מדרום יוון ודרום איטליה, שהדגים הגיעו לשם וכבר מתחילים לחלות את העצות, כך שתמונות כאלה של שפע קיפודי ים, שהיום בכל נמל בדרום איטליה או דרום יוון, אתם יכולים לראות, בקרוב מאוד הם יהיו היסטוריה. וכאן עוד פעם במעבר אחד אני עובר לסיפור של הנוף הרך ולהזכיר לכם אנחנו דוגמים בעזרת ספינות מכמורת וכאן אני מציג בפניכם את אחוז המינים הזרים כפונקציה של
גרדיאנט או מפל של עומקים, אתם יכולים לראות שב-20 ו-40 מטר כשליש מהמינים הם מינים זרים באדום, ושני שליש הם המינים המקומיים. ככל שמעמיקים יש איזו פחיתה קטנה במספר המינים של המינים הפולשים, הם בדרך כלל נמצאים במים היותר רדודים, אם כי הגדלים הם לא גדולים, אבל אל תשכחו שאני פה מדבר על רמה של מינים, וכשאני מדבר על מין, אני נותן משקל שווה לזבוב ולפיל, זאת אומרת, יש פה איזה טריק בעניין, וכדי ליישר את הקו, אני רוצה מעכשיו לדבר על מושג אחר, על משקל של החיה, על הביומסות של החיה, ומה שאתם רואים פה, זה התפלגות הביומסה של המינים הזרים באדום והמקומיים בכחול, ובואו תראו מה קרה במשך תקופת המחקר הראשונה שלנו. בשנת 2008-2009, ב-20 מטר, 60% מהביומסה הייתה של מינים זרים. ב-40 מטר, רק 40%. זאת אומרת, קו הגבול בין המקום שנשלט על ידי מינים זרים היה בערך ב-30 מטר. שנתיים לאחר מכן, קו הגבול ירד עד 70 מטר. שינוי אדיר בתקופה של שנתיים. אז אני לא רוצה להגיד שכל שנתיים אנחנו נראה את הקפיצה הזאת, הדבר לא עובד ככה, זה תמיד עובד בקפיצות, אבל עדיין, תראו, עד עומק של 70 מטר, היום הים נשלט מבחינת ביומסה של דגים על ידי מינים זרים, זה כבר לא שלוחה של הים התיכון, אלא שלוחה של ים סוף. אבל זה רק היבט אחד, ופה אני רוצה לשנייה לעשות הפסקה מתודית, ולהיכנס קצת למושגים של מארגי מזון. אתם יודעים שוודאי שבעזרת אנרגיית השמש, צמחים ירוקים קושרים בתחמוצת פחמן ומים ויוצרים חומרים אורגניים, אני לא רוצה להיכנס לזה, סיפור ידוע. אנחנו מגדירים אותם כרמה תזונתית או רמה טרופית אחת. הכבשים שאוכלות את העשב הם רמה חמש, הם רמה טרופית שנייה. הזאב שטורף את הכבש הוא רמה טרופית שלישית. ואם נמצא אריה שהוא יהיה מספיק טיפש לאיזון מזאבים, אז הוא יהיה רמה תזונתית רביעית. אבל אם הוא יהיה קצת יותר חכם ויאכל קצת זאבים וקצת כבשים, הוא יהיה רמה טרופית 3.5 נגיד. עכשיו, מה שחשוב לנקודה שלנו, שבכל מעבר מרמה תזונתית לרמה תזונתית, היעילות היא רק 10%. זאת אומרת, מ-1,000 קילוגרם של עשב אני יכול לייצר 100 קילוגרם של כבש, 10 קילוגרם של זאב ורק קילוגרם אחד של אריה. עכשיו, איך זה מתקשר לעניין שלנו? בואו נסתכל על העקומה הזאת, ואתם יכולים לראות שעוד פעם באדום, הביומסה של המינים הזרים מתרכזת ברמות התזונתיות הגבוהות, ואילו המינים המקומיים הילידים, הביומסה שלהם ברמות הנמוכות יותר. ומה המשמעות של הדבר? זה אומר שבשביל לפרנס מינים ברמה תזונתית גבוהה, אתה צריך מסה גדולה יותר של מינים ברמה תזונתית נמוכה. אבל אין לנו אותם, זה לא קיים. זאת אומרת, יש פה איזו אי התאמה. ואז המחשבה הראשונה שלנו הייתה שהרמה האמיתית של התזונתית האמיתית של המינים הזרים היא יותר נמוכה ממה שכתוב בספרים, שהמינים לא יודעים, שהמינים לא יודעים לקרוא את מה שכתוב בספרי הזואולוגיה. אז בדקנו את העניין קצת לעומק והסתבר שהם כן קוראים טוב אנגלית, ויש לנו נתונים שלנו של בדיקת תוכני קיבה והדגים מתנהגים כמו שצריך, כמו שאמרתי, ואז אנחנו חוזרים לתעלומה, איך אנחנו מסבירים את הפער התזונתי בין רמה תזונתית אחת לשנייה. יש לי הרבה מה להגיד על העניין, ויש לנו מספר הצעות להסברים, אבל כמו שראיתם, פרופסור לוריא כבר רומז לי שאני צריך לגמור, חכה, יש לי עוד דקה, אז אני אסתפק בכך שאני אגיד שאנחנו נמצאים עכשיו כנראה בשיפט, במעבר ממבנה תזונתי אחד, בשטף אנרגיה אחד שהיה לנו בים התיכון עד עכשיו, בהשפעת המינים הזרים, למערכת שונה מאוד ממה שאנחנו מכירים עד היום. ואם נחזור לשקף הראשון, אני יכול להגיד שפחות או יותר לפני 10 שנים הערכתי את הכיוון של השינויים, אבל טעיתי בגדול בערכת הזמן, זה לא לקח 15-20 שנה כמו שהערכתי, זה לקח בסך הכל 7-8 שנים, והיום כבר אנחנו נמצאים במצב הנוכחי,
שהכיוון של הכחול הכהה זולג מזרחה, מערבה. עוד משפט אחד, אנחנו לא הרחנו ורק עכשיו מתחילים להבין את עומק השינויים שבתוך הקליפה הזאת, שינויים במארגי המזון, שינויים בנושאים השונים שפרופסור לויה הזכיר במבוא, ואנחנו רק מתחילים עכשיו להבין את המשמעות שלהם. זהו, תודה רבה לכם.